יום הולדת שמח, אוהבת אימא. אני מאחלת לך שיתגשמו כל משאלותיך באוסטרליה, ושתגיע לארץ בעזרת השם, שתאמין שהגעת ליעד שחשבת עליו, וליבי אליך עד אוסטרליה, אוהבת אותך, חולה עליך. אין לי מילים ומילים לומר את ההערצה שלי אליך, כמה אתה אהוב, כמה אתה עובד קשה, כמה אתה דואג לעתיד שלך, שאלוהים ישמור אותך מכל רע, מכל דבר. אני אוהבת אותך מאוד, אני אוהבת אותך דרור, מאוד מאוד מאוד, חולה עליך. חולה עליך. מתגעגעת. מתגעגעת. אבא, תורך. דרור היקר, בהגיעך לגיל 25, מאבא שאוהב אותך, אל תתאמץ, כל דבר תעשה באתנחתא, הכל יגיע. מה שתבקש, תקבע לך יעדים בחיים, הכל יתגשם. תאמין בעצמך, תראה איך הדברים מסתדרים. צעד אחרי צעד, צעד אחרי צעד, הכל יסתדר, נשמה יקרה. אוהבים אותך, אמא ואבא, רונן, מחזיקים לך אצבעות, בהגיעך לגיל 25. גם צ'יקה מצטרפת לברכה.